אני מכור אלייך ברמות הכי קשות. אין בעולם כולו קבוצה כמו גולדסטאר אלופה. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, את משגעת לי את הלב. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך אוהב. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, את משגעת לי את הלב. לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך אוהב. אין תכלית לשעה הזאת בכלל שיש בבוקר. לא הבנתי למה צריך לקום בה בכלל. נוסעים לירושלים. מעירים אותנו ב7 בבוקר. אני לא מכיר את השעות האלה. וואנה, כולם רדומים? איך נשחק נגד חברי הכנסת בירושלים? אני מת על ירושלים. הסיבה שאני לא גר בירושלים זה שאני אוהב לנסוע לירושלים. יש שם מקומות כל כך יפים, מקומות כמו 100 שערים. אתה ממש מרגיש שאתה בתנ"ך, כאילו אתה חלק מסיפור תנ"כי כזה. בעתיד הקרוב אני הולך להקים מפלגה שתיקרא מפלגת האילרים. אני חושב שהגיע הזמן שבממשלה יהיו אנשים עם כוחות על-טבעיים. אני חושב שאם אני הייתי ביבי נתניהו עם כוחות על-טבעיים של אורן זריף, הייתי מגיע לתהליך שלום מזמן. חבר'ה, הלשכה שלי מוכנה? אחלה רון. מה נשמע? אני לציפי חוטובלי. פה? אורלי הגיע? איזה אורלי? אורלי לוי, מה זה אורלי? אנחנו מחפשים את היפות. הגיע? גולדסטאר, בוא אחריי בבקשה. חבר'ה, בואו אחרי האטרקציה. אז ברוכים הבאים לכנסת, שמי ורה. ואני ככה רואה לפי הפרצופים זה פעם ראשונה, לא פעם ראשונה בכנסת? פעם של ראשונה. מי פעם ראשונה? שלי. ורה, מה התפקיד שלך פה בכנסת? מה התפקיד? לסבול אתכם. חוץ מלהיות יפה. יפה. נירו התחיל למדוד אותה כמו שמודדים מכונית. מודל 2009, בא בפגוש, יד שנייה. מרופא. מה עם יועצת פרלמנטרית לא בא לך להיות? הוא שמאי רכב בגדול. נירו יצחק, כזה, מחירון. אוקיי, בואו אחריי בבקשה, אנחנו נעבור לבניין את אחר. יכולה להראות להם את הלשכה שלי, אני אשמח. צד שמאל. רגע, זה איפה שעובדי ניקיון? כן, כן, ליד. אני באמצע המלחמה שם, באמצע הקרבות. חבר הכנסת מיכאל בן ארי, יש לו פינה אצלנו בתוכנית הרדיו. איך קוראים לה? אחי, אני לא קיצוני? כן. אחי, אני לא קיצוני. בגדול הוא כמעט כהנא חי. תקשיב, אנחנו רוצים שתבוא היום למשחק של החברי כנסת. אין הרכב לכנסת. חייבים אותך. תביא גם למשחק, תבוא למשחק. אתה חושב שאם אנחנו נקים איזה מפלגה של אילר עם כוחות על-טבעיים, זה יזרום מפלגה של כוחות על-טבעיים? אנחנו חייבים את זה, כי בכוחות הטבע אי אפשר לשנות פה שום דבר. אי אפשר. המצב נואש. תודה רבה, בקרוב אני פה. ראש הממשלה, אני מזמן לך פגישה איתו, אנחנו נסגור את העניינים ביחד. אני אגיע, תודה רבה. להתראות, כל טוב. מיכאל, תבוא, לא מילה של פוליטיקאים. תבוא. להתראות. ביי. אפילו מכות שלו כואבות. איזה צ'פחות יש לו? חזק. חושב שהוא בהפגנה פה ליד הגדר. חבר'ה, קיבלנו בקשה לא להציק לחברי כנסת, אוקיי? נראה לי צריך לבקש גם מהם לא להציק לנו. ואני רוצה שבואו נסתכלו שנייה על השטיח האמצעי, ומי פה טוב בתנ"ך? איזה רכב מקבל חבר כנסת ורה? אאודי. ודלק חופשי הוא מקבל? יש להם דלקם, פזומט? את זה אני לא יודעת, את זה אנחנו נשאול למשאבי אנוש של הכנסת. איך האוכל שלכם פה בארוחת צהריים? האוכל שלהם בצהריים, אתה יכול לאכול ב-12, זה אוקיי. שניצלים, יפה. כמה עולה להם ארוחת צהריים לחבר כנסת? לחבר כנסת, ארוחת צהריים עולה בסביבות 25-30 שקלים. זה כולל הכל? אם הוא רוצה עוד שניצלים. אם רוצים עוד שניצלים, תאמת כולם בדיאטה פה. הרגשתי כמו טיול שנתי, רק חסר שם את השוקו והלחמניה וההפסקה. ממש כמו ילדים בטיול שנתי, כולם נגררים אחרי ורה ולא
מרוכזים ולא מקשיבים. אוקיי, בואו אחריי בבקשה. אחי, תראה איזה שולחן. לא להתפזר, גולדסטאר, אבל בבקשה לא להיכנס. בוא ננעם פה, תראה איזה צחוק. בוא. רק ללכת איפה שאני מבקשת. מר שובל החוצה בבקשה. אני מבקש שתצא החוצה. אתה לא יכול להתנהג בצורה כזאת. זה לא מכובד, זה לא מכובד. מבקש ממך, אורן זריף. אורן זריף, תרגע. אתה לא מתנהג בנימוס. חברת הכנסת זריף, זה לא בומביי פה. זה לא בומביי. תתפזר. טוב, קשתי, זה לא קשור לוועדה. אני מבקש מפלגה של אנשים עם כוחות על-טבעיים. תודה רבה על הדיון, בואו לאחריי בבקשה. אורן זריף, תצא מהאולם! אורן זריף לא יצא מהאולם. אני חשתי הרבה מבוכה כלפי ההתנהגות של הקבוצה בסיור. הדיון הבא על ספורט ליגת האלופות. זה באמת הייתה יותר חבורה של ילדים מאשר חבורה של מבוגרים. אני מכבד אתכם באשר אתם, אנא מכם כבדו את מי שנמצא. תוכלו להיכנס, להגיד את דברכם, וזה יועבר הלאה. אני לא חושב שעשינו מספיק כבוד לכנסת. יש מקום להומור ויש מקום למילים חריפות בכנסת, אבל אין מקום ליצנות מהסוג הזה. הצעת חוק, איך זורקים ואיך ממחזירים. זה לא מעניין, דיון לא מעניין. אז בואו אני אקח אותך למעמד האישה. מה? מעמד האישה? זה כבר דיון יותר מעניין. כמו שהשר אמר בישיבה הקודמת, הוא היה מוכן להצעה הזאת אם הרשויות המקומיות היו מכניסות אצלם חובת העסקת מוגבלים. פתאום כל הפרצופים מסתכלים, לא מבינים מאיפה באנו. שמענו רק מה זה, מי? מה הולך פה? מה קרה? מה? תצטרפו אלינו כאורחים. מטעם מי אתם? מטעם גולדסטאר, ליגת הכוכבים בכדורגל. אתם רוצים דקה לומר משהו את דברם. בבקשה, אדוני. מר קרמל, שם אנחנו הגענו לפה היום כדי לבחון את האופציה, ואנחנו מעוניינים להקים מפלגה של אילרים, אנשים עם כוחות על-טבעיים שמסוגלים לנהל משאים ומתנים בכוח המחשבה, כי יש הרבה דברים שאתם לא מצליחים לעשות. חשבתי שיש המון מפלגות שישמחו לקבל את אורן. זה אומר משהו עצוב על הכנסת שלנו. שיהיה חבר כנסת עם כוחות על-טבעיים, להניע את הדברים. אני מעריך מאוד את כישוריך, אבל אנחנו צריכים הוכחות. לא, הוא רוצה שניתן לו את הסמכות להיות חבר כנסת. כן, ישר חבר כנסת. להיות ישר חבר כנסת. הוכחתי את עצמי שנים רבות. אני חושב שעד היום עזרתי לכ3.5 מיליון אנשים במדינת ישראל, שיודעים באמת מה היכולות שלי, ומה אני באמת אהיה מסוגל לבצע בממשלה. אם תצליח עכשיו פה לגשר על הפערים בסעיף הזה דרך המחשבה, לשכנע את כולם, אתה יכול לשכנע עכשיו את הנציג של משרד המשפטים לתמוך בסעיף שמוצע? כן, בוודאי. הנה, אני עושה את זה והוא כבר משנה את דעתו. נכון שאתה משנה כרגע את דעתך? הנה, בבקשה. יפה מאוד. תודה רבה. אני רק באתי ללחוץ ידיים, אני איתו. אוקיי. תודה רבה. שלום. רק... מכיר את מר זריף מאז שהוא היה זהו. תודה. כל טוב. בהצלחה. ועכשיו... אתה לא נראה לי מישהו ששינו את דעתו. השפעה של הכוח האילרי, לאט לאט. תודה רבה. נדון על זה. פשוט אני חייב לזוז. יש לנו משחק חשוב מאוד, אז תשמרו לי את המקום. תודה. ביי, חבר'ה. נדבר. בוא'נה, אתם יודעים שאנחנו הולכים לשחק קט רגל באצטדיון מלחה? הם אלופים בקט רגל. אם אנחנו מפסידים היום... איזה מפסידים היום? פדיחקה רציני. אבל דומינגז אומר שהם קבוצה, דומינגז עוקב אחריהם. קבוצה. דומינגז, ספר להם. אתה חושב שהם מתאמנים? הוא עוקב אחריהם, הוא רואה אותם משחקים. הגידו לנבחרת העיתונאים 2-1. בקושי. באמת? מי משחק שם? מי בהרכב? אנסטסיה תבוא, אנסטסיה תשחק. חבל, אתם יודעים מה חבל? חבל שאורן לא הצליח לקבל את המינוי שלו לחבר כנסת, היינו משחקים נגדו. לא, היום הוא רק החדיר להם את זה לתודעה, נכון אורן? אבי, תזכור, כל מה שאמרתי עד היום, הכל יצא אחד לאחד. אני בעזרת השם אוטוטו בממשלה, חבר כנסת, שר, ואחר כך ראש ממשלה. אוי, יש עתיד. יש עתיד. יש עתיד. זה מרגיע. נבחרת גולדסטאר, קדימה. טוב, חברים, לנצח עוד לא ניצחנו, והקמאות לא עזרו לנו.
אז הבאתי לנו שרוך אדום וצמיד שיהיה לנו גם, אולי זה ייתן לנו. אם זה לא יועיל, זה לא יזיק, ואני מאמין שזה גם יועיל לנו. אני המצאתי שיר שמדבר נגד קמאות ורבני סתם וזה, שמים אותי בחדר אחד עם אורן זריף, וכולם פה עם הפטנטים, זה מוציא לי תרנגול, זה מוציא לי חולדה וזה מוציא לי שרוך. תביא שנייה רק דקה, קצת לחזק את זה, תביא. אז גם את זה תחזק. יש פה מספריים גם לגזור את הצמיד. מחוזק, בעזרת השם, שיהיה בהצלחה רבה. זה הכל יפה, אני מכבד את זה, שמתי את השרוך, אבל הדבר שהכי חסר לנו זה עבודה אפורה ולא פוטוגנית, שקדנות משעממת. בלי קמאות ובלי בטיח. שחק חזק וזהו. אל תהרוס עכשיו את הכל, סלוצקי, אתה רוצה שיהיה לנו עכשיו עוד פעם נח? ראינו שכשפים לא עוזרים פה, לא קמאות ולא כשפים. היה לנו את האוגר, המצב היה טוב, היה לנו את התרנגולת, המצב היה מצוין. לא היו פה ריבים, הייתה פה אחווה. מאז שהלך התרנגול והאוגר, הכל פה התחיל... נכון, התרנגול הביא מזל, האוגר הביא מזל. אז האוגר הזה בא אלינו מהשמיים בסדאות. בואו נתקן אתכם, מתי ששחקנים הרימו את האף, אז נהיה הכל הפוך על הפוך. הוציאו את התרנגול מהנפש. כל אחד שיבדוק את עצמו טוב, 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 בשקט. בדיוק. וזה הכל. הלאה, שימו לב כולם להתרכז. יש לנו את המשחק היום עם חברי הכנסת. המטרה לנצח, עם סבלנות, לחיות את המשחק. אף אחד לא משחק מה שהוא רוצה, למה אני אוציא אותו ישר. בואו נשים ידיים, קדימה, בואו לפה. יאללה, מספיק עם ההפסדים. אני רואה את מיכאל בן ארי. חבר'ה, בלי פאולים. איוב קרא, אם אני לא טועה, מהליכוד. האמת היא שאלו שכן הגיעו, נגיד, חוץ ממיכאל בן ארי, אלו שכן הגיעו. ונחמן שי, ויואל חסון. שזיהינו טיפה, היו שם מלא כאלה שאני... היה להם שחקן חיזוק כושי. לא כושי אתיופי. אבל... מולה. זה מולה? זה המולה. זה חבר הכנסת מולה? זה מולה, הוא לא כושי, הוא אתיופי. הוא נראה לי די חיוור. שלום לך. אהלן. מה שלומך? מה שלומך? אני מאוד שמח לראות אתכם כאן. תודה רבה. איזה כוכב אתה. אתה לא יודע אותנו? ואיזה חיבוק. פגשנו את הילדים החמודים מנותנים תקווה. מה נשמע? גם רוצה לשחק איתכם. ברגע שהילדים הופיעו, אז היה ברור למה כל המשחק הזה נעשה. אנחנו צריכים שאתם היום תביאו לנו את המזל שננצח פעם ראשונה, אנחנו נורא רוצים. תהיה הקמע שלנו היום. ילד טוב שלנו. ראית, הסיכוי שלנו כבר לא כל כך טוב. יואל חסון הוא שחקן. גם אלכס שחקן, זה שלידו. סלוצקי, מיכאל בן ארי הוא קיצוני סופה. קיצוני סופה. צריך להיזהר ממנו. כן, כן, אנחנו... חברי כנסת, לא חברי כנסת. אנחנו, המצב שלנו כרגע לא טוב בעלילה. אין לנו עדיין ניצחון. יש לנו פה קהל שאוהב אותנו, גם ילדים שאתמול ביקרנו. אסור לאכזב את הילדים האלה. בואו ניתן גם בשבילהם וגם בשביל הכבוד שלנו את המשחק הזה. לא מעניין אותנו בכלל מי היריב. תקשיבו, יש לנו הזדמנות לפרק את הממשלה. כן. אוקיי? כן, כן. יאללה, לפרק. הלאה. הלאה, מסירות, הלאה. לכו קדימה, סלוצקי. סלוץ. קדימה אחורה! טוב. תשארו פה. תן לשלמה. למעלה, שלמה, למעלה. למעלה. לאיפה? זה היה למעלה, אמרתם למעלה. לא היה! אלוהים ישמור, הוא לא יודע לשחק בכלל. ראיתי אותם על מגרש, אם אנחנו מפסידים להם, באמת אפשר לתלות את המפתחות, לקחת את התיק, ללכת הביתה, די. כי באמת, הם היו עגלות ברמה גבוהה. גם אנחנו עגלות, אבל זה היה כבר השיא. מולה, נחפש את הקיצוני הימני. מיכאל בן ארי, שפירה חוטף את זה. טוב, הלאה. דומינגז, נותן עקב. שפירה. שפירה, כדור! בתור ילד שיחקתי קט רגל, לכן כשהיה משחק קט רגל, היה לי קל. אני מכיר את הלעשות מהלך לעבור שחקן אחד ולתת את הבעיטה לפינה הנכונה.
האמת היא שזו הייתה התמודדות מול נמושות הפעם. הביאו לנו באמת קבוצה חלודה ולא מאומנת. פח. כדי לתת לנו תחושה טובה של התרוממות רוח. דומי גול! אני הפקעתי שער שני, שמחתי והרגשתי פתטי. מה זה? אחרי שעשיתי... כאילו, מה אתה עושה? כאילו, מה זה? שיחקנו שם מול קונוסים ניידים. לאט. הופה! Niro! Haydi Niro! דן שפירה התחיל לרוץ שם ולתקוע גולים. גול, אחרי גול, והוא לא חשב, רגע, אולי נוציא אותם עם איזה כבוד, את החברי כנסת, איזה משהו, לא, וואו, רץ שם בטירוף. מחצית. מיכאל, אל תתנחל על השער, אחי, זה לא טוב להתנחל בשער. יזיזו אותך. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם, לא נגמר המשחק, אבל זה כנראה הניצחון הראשון שלנו. כנראה שאתם המזל שלנו. חבר'ה, רחמנות עלינו, רחמנות. אתם מביישים את האומה, מה זה? שפירה אחורה. אנחנו יכולים לרדת, אתה יודע. פסים, שפירה! חמישייה של שפירה. זה כבר לא... כן, זה היה מוגזם. אני חושב שבחמישי הוא כבר יכול טיפה להירגע עם הגול אגו. ולמסור מדי פעם. אתה שחקן יותר טוב מיוב קרה. תירגע. זה ברור. הכל בסדר. אפילו ממולה. שפירה! בוא רגע, בוא. לא, תן צחק. בוא שנייה. אני מוסר. בסדר, בוא שנייה. בלי גולים יותר, רעבה. עקבים הכל, אין בושות לעשות. בסדר. הבנת? פסים, הצגה. מה טוב. כמובן שמכרתי את הגולים שלא יחשבו שקיבלתי גולים, כן, מחברי כנסת. אני מכרתי כי אני מכבד את האנשים, אני מכבד את הממשלה, את היהדות. תום, חזק לקובי שייתן גול. באמת, אם אני רץ קדימה, למה שמישהו ימסור לי? זה לא הדבר הכי בטוח לעשות למסור לי כדי לתקוע גול. הלאה, קובי, הלאה. טוב, קובי, טוב. בוא, סלוצקי, בוא. אבל כשתום מוסר לי, או שסלוצקי מוסר לי, הם מוסרים לי כי הם רוצים לשחק איתי, והם רוצים לראות מה אני אעשה עם הכדור, ואולי אני אתקע גול, וזה יהיה מגניב לאללה אם אני אתקע גול. בוא לראש, בוא. ועולה, קובי עם האוויר. שוט! טוב! הם יותר רוצים שנשחק כולנו מאשר שננצח או שנפסיד. וזה היופי בעיניי. חבר'ה, נשאר לנו עוד 10 שניות, מלחמה. הלאה, לך לשער. לך לשער. 15 שניות התהילה הגיעו! קיבלתי מסירה, הסתובבתי עם הכדור, הנחתי אותו על הרגל והכנעתי את נחמן שי, ונחמן לא עשה שום הנחות. זה היה המהלך הטוב ביותר שלי ב-40 השנים האחרונות. זה גם השער הרשמי האחרון שלי ב-35 השנים האחרונות. מלך. זה היה מיוחד. תודה שלמה, כל הכבוד. בשם כל הלוזרי הכדורגל, אבי מלר תוקע גול, זה באמת חגיגה מטורפת. בוא'נה, עצרת לי את הגול היחיד שניסיתי להכניס. מי זה, אני? כן, אתה. מקרה שאתה משמאל, מקרה שאתה משמאל, היית מימין, הייתי נותן לך. הקטע עם הכיפת ברזל זה קשה. גול!
משיח, משיח, משיח! אוי, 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 אוי! שיעה, שיעה, שיעה! כשהם ניצחו, אז הם התחילו להשתולל ושרו כל הדרך שירים. ואמרתי להם, אתם רואים, זה כמו בליגה, כשמנצחים, יש אווירה טובה, יש כיף. אז תלמדו לעשות הכל, לא להפסיד שתמיד יהיה כיף. לאט לאט, קובי. הגול שלך יגיע, אני מריח אותו. אני לא יודע אם שמתם לב למה ניצחנו היום. למה? כי היום זה סוף כל סוף היה משחק. יצא לי להיות הרבה בכותל בתקופה האחרונה, ובשנה האחרונה הלכנו הרבה כל האחים לכותל, להתפלל. כשאבא שלי נכנס למחלה, הרגשתי שאין לנו יותר מדי על מי לסמוך. מה נשאר? זה רק להאמין בבורא עולם, להגיד לו תודה על כל מה שהוא עושה בשבילנו. לא במקרה אנחנו נמצאים פה בירושלים, וגם אנחנו מגיעים לכותל. היינו בתקופה לא טובה. היו לנו כמה הפסדים, אנחנו צריכים לקחת את עצמנו כמו שצריך לידיים. שיחקנו היום וניצחנו. יש לנו הזדמנות לכולם. כל אחד אני אתן לו פתק, ירשום, יעשה מה שרוצה. קדימה, שפירא. מה אני רושם, לבורא עולם כאילו? מה אני רושם, לבורא עולם כאילו? איך שבא לך לקרוא לו? בורא עולם תופס. נקודה קום, אבל תרשום נקודה קום. אמת? חכם בתור. אנחנו בתור. נו טוב, מה, חיבור? מה התאריך היום? היום? תאריך? צריך תאריך? אני אגיד לך. אני מחפש אבן, אני מחפש איזה פתח של תקווה, אבל הכל מלא פה ניירות. יש בעיה עם הפתקים בכותל. אין מקום. אין מקום. מה העניינים? אין מקום. אתה שם פתק, פתק אחר נופל. ואז אתה מרים פתק אחר נופל. אני לא היה לי נעים, כאילו, כי התחלתי להפיל שם פתקים, וזה ממש לא נוח לך. כי אנשים מחכים בבית, שאלוהים יחזור אליהם, והפתק שלהם ברצפה בכלל. רב הכותל כבר לא עבר שם שנים וניקה. נכנסנו דן, תום ואני, כל אחד נעמד נצמד לקיר, ודן ואני מדברים בלב, מתפללים ומבקשים ושמים את הפתק. ותומצ'וק הוא כאילו לחש. בורא עולם, אל הכל יכול, אני אוהב אותך, אני רוצה להתחנן, קדוש ברוך הוא להתחנן, שתעיף לו את המחלה הארורה הזאת מהגוף. אני אוהב אותך, הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להגיד לך תודה על כל הדברים שאתה עושה בשבילי. תודה גם על הדברים הפחות טובים שאני לא שם לב, ושאני יודע שכל מה שאתה עושה, הכל לטובתי. הוא כזה קסם, הילד הזה. וזה קרה אותי. כי אני יודע מה קורה לו בבית עכשיו, ולא צריך להיות חכם גדול כדי להבין מה הוא ביקש. אני לא מכיר באדם שמרגש אותי כמו שאתה מרגש אותי, זה מטורף. פשוט הילד הזה מרגש אותי. אחרי הניצחון זה היה מדהים פשוט לראות קבוצה שלמה של אנשים שלא נראים אנשים מאמינים, רצים לכותל ושמים את המכתבים, ושמים פתקים, ומתפללים ומתרגשים, וזה היה פשוט דבר מרגש בצורה לא רגילה. אבי, אתה לא שם לב בימים האחרונים שיש לנו בתוך הבית רוחות? אתה לא מרגיש בלילה דברים מוזרים? לא. הנה, תשאל את דומינגז, אתה הרגשת את זה? מה היה בימים האחרונים, כן? מה אמרת שקרה לך? בתוך הבית, דברים מוזרים. מאוד מוזרים, באמת, מאוד מוזרים. לי נראה באופן אישי, לא יודע למה, מין תחושה כזאת, שבבית הזה פעם היה גר מישהו במקום הזה, או שהוא מת, או שהוא התאבד, והנשמה שלו נשארה שם. אורן, מה אתה עושה לו? אורן! מוזר.
אורן. למה? אתה מה אמרת לי? אתה לפני 3 ימים אמרת לי שקמת בלילה לשירותים והרגשת משהו עובר לך מול העיניים. בבוקר אמרת לי את זה. עכשיו צריך לישון שם עוד. אבל אמרת לי את זה? כן, אבל אל תפתח את זה. לא, כי עכשיו אני עושה אחד ועוד אחד. הוא אומר לי את זה, אתה אומר לי את זה. אתה יודע שהדלת של השירותים... דומי, אתה מדבר ברצינות עכשיו? כן, הוא בא אליי ברועד, הוא בא אליי. הצטרתי שיניים, פיפי ולישון. מסיים להשתין, מוריד את המים, יוצא פאף! הדלת נסגרת. לא רוח? איך רוח? יש שם חלון כזה קטן. זה שוק. קודם כל אני מציע שכל אחד שיושן לידו היום בערב שישים נר. שישים קודם כל נר. לא, אל תשרף, אתה לא... אל תשנו עם נרות. לא, אני אשים לכל אחד נר ליד המיטה. לא, אל תשים לי נר ליד המיטה. צדיק, אפשר בבקשה אולי לישון טיפה, תשב פה? כן, בשמחה, איזה שאלה. חבר'ה, אתם צוחקים, אבל שיקרה משהו אחר כך אתם תבואו אליי. אני יודע שאתם תבואו, כמו שאתם באים כל הזמן. אני פתוח להכל, אורן. אם אתה אומר, אני זורם איתך. אתה תבדוק את זה? אני זורם איתך, אני אעשה גם בדיקה. כי אתה יכול גם לשאול את אשתך שתעשה בדיקה מהבית. מה זה? הוא נעים, יש לו אור משי, אחי. מה אתה עושה לו? יש לו אור משי, אתה יודע, אור שכיף לגעת, אתה מכיר את זה? מתחכך לי על זה. מה זה? בן אדם בבלבול נוראי. עשה לך קצת מגע. ככה, שבוע הראשון, כל לילה. באצבעות? תוך המפסע הוא נכנס לי. יאללה! גדול, אחי, סקי מים. מה זה? שמע טוב, הבגד יהיה הכי יפה שראיתי. יש את זה במדמן. ויטמין ונבדל. רון שובק. מתחן את החרדל. רון שובק. קדימה, גולדסטאר. אלוהים אדיר. שיהיה. מה קורה? רגע, שיהיה. מה קורה? שיהיה, מה העניינים? מה? אני מאוכזב מאוד. יש לנו משחק ביום שישי. אני רוצה לבטל את המשחק.